פרופסור עמוס פרומקין, בוקר טוב לך, אדוני. בוקר. האוניברסיטה העברית, אז בולענים בירושלים? מה קורה שם? האמת היא שאני לא יודע. אני לא מכיר את המקרה הפרטי הזה עדיין מספיק טוב, מלבד סרט מרשים שהתפרסם אתמול אצלכם בוויינט. בדיוק רואים אותו עכשיו. וזה נראה בהחלט סוג של קטסטרופה, שאני נוטה לחשוד שזה מעשה ידי אדם, שזה לא משהו שאפשר להאשים בו את הטבע, כן. למרות שדברים כאלה קורים גם בדרך הטבע לפעמים, אבל ירושלים זה מקום פחות רלוונטי קצת. אז רגע, מה יכול היה לקרות? מה זה מעשה ידי אדם? מישהו חפר מתחת, או לא חיזקו את משהו כזה, או... איך דבר כזה יכול לקרות? בהחלט יכול להיות שמישהו חפר מתחת, שבמידה ובאמת חופרים את המנהרה של הכביש החדש מתחת לנקודה הזאת, במגרש החנייה, הרי שזה הייתי אומר חשוד מיידי לתופעה הזאת. שוב, אני לא אומר את זה מתוך ידיעה, אלא מתוך חשד. מנהרה כזאת יכולה, כשהיא קרובה לפני השטח, והיא לא נתמכת מיידית אחרי החציבה, אז היא יכולה פשוט להתמוטט. הסיכון הוא גדול אם לא מספיקים לחזק את הדפנות ואת התקרה של המנהרה בזמן. וזה דבר שלא קל לעשות אותו. כן. זה בהחלט מאתגר גם את הקבלן ואת מי שאחראי על הביצוע של המנהרה. אני לא אומר שזה דבר מובן מאליו ומאוד פשוט. בדרך כלל קודם חוצבים ואחר כך מייצרים איזושהי תמיכה למנהרה. ובזמן שעובר, בזמן הקצר בדרך כלל שעובר בין שני הדברים, יכולה להתרחש התמוטטות על גבי המערכת של החציבה. אז זה חשוד אחד. זה דבר מעניין אגב, כי אנחנו רגילים לבולענים באזור הדרום, באזור ים המלח, וזו תופעה מאוד מוכרת שם, ויש לזה הסברים גיאולוגיים, אבל במקומות אחרים ראינו את זה פחות. אגב, יש מקומות שמועדים לפורענות, נגיד ערים אחרות שהיית אומרת, שמה, שם זה דווקא כן יכול לקרות באופן טבעי? למשל, במקומות שיש מפלס מי תהום גבוה, דוגמת מישור החוף, זה יכול לקרות. שוב, בגלל פעילות אדם בדרך כלל שמורידה את מפלס מי התהום. הורדת מפלס מי תהום זה גם מה שקרה באזור ים המלח, שגרם להופעת הבולענים. זה לא דבר טבעי לחלוטין שם. זה קורה בהופעה של בולעני ענק בפלורידה. למשל, אפשר לראות אותם בזה באינטרנט, נפתחים ובולעים בתים, בריכות שחייה, מגרשי חנייה וכל מיני דברים כאלה. כך שאנחנו לא המצאנו כאן את התופעה הזאת של הבולענים. כן. יכול להתרחש גם דבר יותר פשוט לכאורה, של איזושהי דליפה של צנרת, במתחת פני השטח, בעיקר במקום שהוא מלא בחומר בלתי מלוכד, הרי שזרימת מים יכולה לסחוף את החומר, חומר דק, חומר שמלכד בין גושי אבן, יכולה לסחוף את זה לעומק. ולעומק אנחנו יודעים שחומר יכול להיסחף, כי האזור הזה מוכר לנו כאזור קרסטי, אזור שמכיל תופעות טבע של, אני לא אקרא להם בולענים, אקרא להם יותר מערות, קמינים. אנחנו מכירים שלושה כאלה באזור גבעת בית הכרם, שממש ממול בית חולים שערי צדק. הבנתי. באותה תצורת צלע. אז פרופסור פרומקין, אם אתה אומר בסך הכל תופעות כאלה יכולות להתרחש, לא בהכרח חייבות להתרחש, אבל... לשים לב, בקיצור, לשים לב גם מה יש מתחת לפני השטח. נסתפק בדברים האלה, פרופסור פרומקין. המון תודה שדיברת איתנו. תודה רבה, אדוני. תודה, יום נעים.